שלום, שמי אלון מזרחי, מלך השערים של מדינת ישראל בכל הזמנים. קרוב ל-18 שנים הייתי שחקן בליגת העל, שיחקתי בהרבה קבוצות בליגת העל, כמו מכבי חיפה, הפועל תל אביב, בני יהודה, בית"ר ירושלים ועוד. נהניתי בכל מגרש, בכל מקום, בכל קבוצה, וסניתי מאוד את הקריאות הגזעניות או את ההתנהגות האלימה של קהל זה או אחר. אז הבקשה שלי אליכם, שהשחקנים שלנו בכדורגל הישראלי ייהנו ממכם האוהדים, תבואו ליהנות, תשבו ביציאה, תראו כדורגל, ובלי קריאות גזעניות ובלי אלימות. תודה.